השיחה הזאת, ואני תכף גם אשאל אתכם מה אתם חושבים, אבל אנחנו עובדים די הרבה כבר עם כל התשתיות האלה, ויש שם גם דברים יחסית פשוטים שאפשר לעשות אותם, ויש גם דברים מאוד מורכבים ומאוד מסובכים. אז אני ניסיתי לכוון בפרזנטציה הזאת לשני קהלים, זאת אומרת מצד אחד לתת טיפים של איך מתחילים למי שעוד לא נמצא שם ורוצה להתחיל, ומצד שני גם לתת קצת טיפים שאנחנו למדנו אחרי שנים של שימוש, וגם ככה מי שכבר היום נמצא בשלב יותר מתקדם, אז אני מקווה שהוא ימצא את זה למועיל, ואם לא, אז תזכרו את זה לעתיד. אז יאללה, בואו נתחיל ו... כן, רגע. מי אני? ירדנה, 20 שנה עבדתי כבר בתחום הזה, פחות או יותר. התחלתי אפילו עוד לפני ג'אווה בעוד כל מיני דברים, אחר כך הייתי בג'אווה מלא מלא זמן. מג'אווה נמאס לי ועברתי לסקאלה גם כבר לפני די הרבה שנים. הייתי בחברות גדולות לרוב הקריירה שלי, ושלוש שנים אחרונות הצטרפתי לסטארט-אפ ממש מגניב. ואז השלוש שנים האחרונות אני עובדת רק בסקאלה, או 90% בסקאלה. לפני זה עבדתי יותר לפרויקטים צדדיים ודברים יותר קטנים. וסיירת למדה זה משהו שמת אמנם לאחרונה, אבל זה איזשהו מיטאפ שארגנתי ודיברנו הרבה שפות תכנות. עכשיו יש את הקונפרנס, אז זה סוג של המשך של אותו רעיון. אז זה אני. אז כמו שאמרתי, פיצ'ר FM, סטארט-אפ מגניב בתחום המוזיקה, אנחנו עוזרים לאומנים, עוזרים ללייבלים, לפרסם את עצמם, להיכנס לתודעה. יש לנו סוויטה של מוצרים, של מה שאנחנו קוראים להם סמארט-לינק, זה דוגמה, זאת אומרת, אומן רוצה לפרסם את עצמו, רוצה שאנשים ישמעו אותו בכל המדיות שאנשים אוהבים לשמוע את המוזיקה שלהם, אז אנחנו עוזרים ליצור את הדבר הזה. יש לנו גם אדברטייזינג בכל מיני פלטפורמות, גם בסטרימינג כמו דיזר, גם לעשות אודיו אדס בספוטיפיי, לעשות סושיאל אדס בפייסבוק וכאלה. ואנחנו מציגים לאומן את האנליטיקות וכל מיני רקומנדיישן של איך להתנהל בעתיד כדי להגיע ליותר אנשים שיאהבו את המוזיקה שלו. יש לנו ככה 50,000 אומנים רשומים כרגע ולייבלים. וגם יש לנו גם הרבה independent labels ואומנים ממש קטנים, garage bands זה תהליך מאוד פשוט של sign up, ויש לנו גם את הלייבלים הכי גדולים בעולם, אז אנחנו צריכים לשרת גם וגם. ומה שקורה מתחת לשטיח, יש לנו כ-20 סוגים של סרוויסים, רובם בסקאלה, קצת ב-Node.js וקצת ב-Go, הכל רץ בדוקרים על DCOS. בנוסף לזה יש לנו שרתי API וכמה שרתי UI. מבחינת Data Layer אנחנו עובדים עם Mongo, Elastic Search, Kafka וגם Druid. יש לנו גם Spark לאנליטיקות ודאטה סיינס. הסקייל שלנו הוא בסביבות, בפיק, בסביבות 1,000 ריקווסטים ואיבנטים בשנייה. בזמנים רגועים קצת פחות, בזמנים לחוצים קצת יותר. ואנחנו עושים המון אינטגרציות עם המון שירותים חיצוניים. ופה מאוד עוזרת לנו אקה ואקה סטרימס לעבוד עם third party services בתחום המוזיקה בהמון המון אינטגרציות. מה ששמנו לעצמנו למטרה, כשהתחלנו לבנות את הבקאנד, ואני נמצאת בחברה די מההתחלה שלה, לפחות בסיבוב של הסיבוב הנוכחי של הבקאנד הזה, אמרנו אנחנו לא רוצים לחכות לדברים, אנחנו רוצים לבנות בקאנד אסינכרוני. במטרה של בעצם עם מעט משאבים ועם מעט שרתים לטפל בהרבה טראפיק, להיות סקיילבל מההתחלה. זאת אומרת, מנקודת הדיזיין אנחנו רצינו לבנות מערכת שהיא סקיילבל, וזה מאוד הוכיח את עצמו בהמשך. אז בקיצור, לא לעשות וייטים, שום דבר לא יעמוד בתור, כל מה שאנחנו משתמשים, כל התשתיות שלנו חייבות לתמוך בתכנות הסינכרוני, ואם לא, אז אנחנו לא לוקחים. ומה שאנחנו, שוב, בסקאלה יש כמה ספריות בשביל לעבוד באסינכרונית. כמובן יש את הפיוטשר והפרומיס, שזה הסטנדרט לייברי. יש אקה אקטורס ואקה סטרים, שזה מספריית אקה. ויש עוד ספריות, אסינק ווייט, שזה איזשהו המשך של מה שהיה פעם CPS.
משהו מבטיח, אבל עוד לא, אני חושבת שהוא עוד לא, לא נראה כל כך production. יש עוד ספריות מוניקס, קלאז. מה שאנחנו משתמשים, אנחנו משתמשים בכל השלושה הראשונים, וזה מה שאני הולכת לדבר עליו, על future and promising, קצת אני אדבר, לא, לא הרבה, ובעיקר על אקה אקטורס ועל אקה סטרימס. אז פה רציתי קצת לשאול, כמה מכם עובדים עם תכנות הסינכרוני בסקאלה? אוקיי. פיוטרים, פרומיסים, אני מניחה, זה הדבר. אקה, כמה עובדים עם אקה? אוקיי. וסטרימס, אקה סטרימס? אז, אוקיי. HTTP, אקה HTTP קצת, טיפה. אוקיי, טוב, בסדר. טוב, אני מקווה שתיהנו, אם לא יש, תבוא אחר כך לשאלות. אני אשתדל לא לחזור על טיוטוריאלס פה, כי יש מספיק טיוטוריאלס ברשת כדי ללמד אתכם. ננסה לתת זווית אולי קצת שונה, קצת מניסיון האישי שלנו. ושוב, אתם מוזמנים אחר כך לבוא ולשאול שאלות. אז שוב, כמו שאמרתי על פיוטרים, אני לא אדבר הרבה, זה יחסית פשוט, גם יש המון טיוטוריאלס. רוצים לבצע משהו אסינכרוני, יורים פיוטר, יש לכם איזשהו אקזקיוטור ו-good to go, יש פיוטרים, יש פרומיסים, פרומיסים נותנים תכנות קצת יותר אימפרטיבי, ופיוטרים, בדרך כלל אנחנו עובדים איתם עם קולבקים, יש לנו פיוטר, ואז או מפ או פלט מפ, ומכאן הקולבק הל עד אינסוף, אבל זה עובד. אז אני אדבר קצת יותר על איפה הפיטפולס של פיוטרס, ואיך אפשר לפתור את הבעיות האלה. אחת הבעיות שאנחנו נתקלנו, קצת מפתיעה, בנושא של error handling. בדרך כלל, כשאתם עובדים עם פיוטר, אז הצורה שאתם מצפים לקבל error היא על ידי failure, כן? זאת אומרת, בסוף הפיוטר יש לכם try שאומר או success או failure. וככה אנחנו בדרך כלל עובדים. עכשיו, האם אתה באמת, ברגע שאתה מטפל בfailure או ברecover, האם אתם מכוסים? והעניין הוא שלא תמיד. כל פעם שאתם בתוך הקולבק, גם אם נזרקת אקספשן, משהו קרה, אתם מכוסים, סקאלה מטפלת בזה וזה יצא בתור פייליר. אבל בקריאה הראשונה זה לאו דווקא נכון, כי גם אם יש לכם פונקציה שבסוף מחזירה פיוטר ואתם חושבים שהיא אסינכרונית, זה לא אומר שהיא כולה אסינכרונית. יכול להיות שחלק מהדברים מתבצעים סינכרונית וחלק לא, והדברים שמתבצעים סינכרונית, הם לא יוציאו לכם פייליר, מה שהם יוציאו, הם יוציאו אקספשן. ודברים שעוד יותר מסתירים את זה, יכולים להיות כל מיני compiler magic על הפרמטר ליסט, למשל כל מיני implicitים או מקרואים או דברים, וזה כאילו נראה שזה בכלל לא קורה, אבל זה קורה וזה קורה על הסרד שלכם, ואם זה נופל, זה נופל חזק, וזה לא נתפס על ידי failure, וזה משהו שכאילו כדאי לשים לב אליו. אנחנו נפלנו למשל בעבודה שלנו עם reactive-mongo, כשבאנו לעבוד עם mongo, כמו שאמרתי לכם, אנחנו לא עובדים עם דברים סינכרונים, עושים רק דברים אסינכרונים. יש היום שתי אופציות, יש reactive-mongo, או הדרייבר החדש של mongo עצמם, לג'אווה, שיש לו עטיפה סקלאית, וגם מאפשר לעבוד עבודה אסינכרונית. אז ככה נראה פנייה למונגו ב-reactive-mongo, עושים find the query ומחזירים איזשהו אינפו, אבל מה שקורה, כדי להחזיר את האינפו לקליינט, אנחנו צריכים איזשהו ביסון רידר שהוא מתרגם את הפורמט ביסון של מונגו לקייס קלאס של אינפו, ומן הסתם הוא מופעל תוך כדי הפונקציה. עכשיו, כשהוא מופעל, הוא לא מופעל על צרד אחר, הוא מופעל על צרד שלנו, ואם יש שם בעיה בתוך הסיריאליזציה, אז בום, הדבר הזה זורק אקספשן, והתוצאה היא מאוד מוזרה. וגם קשה להבין מה קרה, וגם היא לא מטופלת בכל המנגנונים שאנחנו בונים לטפל באקספשנים האלה, אז תשימו לב, זה לא כל כך best practice. מה שאני ממליצה לעשות, אז א', כשאתם כבר עובדים עם פיוטרים, באמת בעצמכם, כשאתם כותבים מתודה שמחזירה פיוטר, תדאגו שהפיילר היחיד יוצא כפיוטר פיילר ולא כאקספשן. איך אתם יכולים לעשות את זה? למשל, גם אם אתם לוקחים פונקציה מסוימת ואתם מפעילים אותה על הסטרד הנוכחי, אז תדאגו שהיא עטופה בטריי. ותמיד אחר כך אפשר לעשות future from try, וגם אל תניחו בכלל שזה משהו שהוא סינכרוני, זאת אומרת, נגיד במונגו, סיריאליזציה יכול להיות לי אובייקט עד 16 מגה, סיריאליזציה של אובייקט של 16 מגה, לאו דווקא אני רוצה לעשות אותה על הסרד שלי. אם הפונקציה מכריחה אותי לתת לא future, אלא ממש פונקציה רגילה, קשה לי מאוד לעשות את זה הסינכרונית. אז אנחנו נראה את זה באקה למשל, שבאקה סטרימס ובאקה HTTP,
הם פתרו את הבעיה הזאת ואמרו כל דבר שהוא פעולה יחסית משמעותית, הוא צריך להחזיר פיוטשר או להחזיר סטרים, זאת אומרת, יש אפשרות לממש אותו בצורה אסינכרונית, ואז גם לא תהיה הבעיה הזאת, כי שוב, שם אנחנו כבר נטפל באירורים. בסקאלה 2.12, אנחנו עדיין ב-2.11 בסרוויסים שלנו, אפשר להתחיל ממשהו שנקרא Future Unit, ופשוט משם ללכת פלט-מפ, פלט-מפ או מפ, ואז גם כן אתם תהיו מחוסים, ב-2.11 אפשר פשוט לכתוב פונקציה כזאת די בקלות לבד. אז תיזהרו מהדבר הזה, חוץ מזה, על פיוטרים אין לי הרבה להגיד. הבעיות שנתקלים עם פיוטרים. אז אם הכל טוב, אם יש לנו happy path, הכל נורא כיפי בפיוטר, אבל מה אם לא? אם הפיוטר לא מסתיים, מה קורה? עכשיו, בסוף יהיה איפשהו טיימאוט, אבל הרבה פעמים מישהו קרא לי ואני קראתי לעוד מישהו והוא קרא לעוד מישהו, ובסוף הפיוטר הזה לא חזר. והטיימאוט, אוקיי, הבחור המסכן שחיכה לכל הסיפור, לא קיבל את הסחורה, אף על טיימאוט, אבל, רגע, לא רציתי לעבור עדיין, אבל כשהוא לא קיבל את התשובה, הוא הרבה פעמים אפילו לא יודע למה, זאת אומרת, רגע, אוקיי, טיימאוט, אבל איזה מהקריאות חטפה טיימאוט? ואנחנו הרבה פעמים רוצים לתחום את זה, וכבר בנקודה שאנחנו מפעילים איזושהי פונקציה, אנחנו רוצים לדעת, אוקיי, אם היא חזרה בזמן סביר או לא חזרה בזמן סביר, ואם לא חזרה בזמן סביר, אז כדאי לי לדווח את זה שאוקיי, אני לא הצלחתי לבצע X בזמן סביר, ולא לחכות שמישהו שקרא לי יחטוף טיימאוט. אז זה משהו שאין פתרון לזה built-in בפיוטרס, וחבל. זה הכיוון? לא. זה. אוקיי, ובעיה נוספת, כמעט כל פעם שאנחנו מפעילים משהו אסינכרוני, שוב, אנחנו במקרה שלנו הרבה פעמים הולכים לשירותים חיצוניים, הולכים לספוטיפיי, הולכים לדיזר, הולכים לפייסבוק, הולכים לכל מיני שירותים שאנחנו עובדים איתם. אוקיי, ונגיד שלא קיבלנו תשובה. עכשיו, זה לא הגיוני לוותר, כאילו, להגיד, אוקיי, לא קיבלנו תשובה. יש רשת, ברור שהרבה פעמים יש איזושהי קריאה שלא קיבלנו תשובה, זה לא אומר שצריך לוותר להחזיר ארור, כי הרבה פעמים יש לנו את המשתמש המוזיקאי, הוא לא רוצה לדעת שהיה איזה שירות למטה כרגע, כן? זה לא מעניין אותו. אז מה שאנחנו בדרך כלל עושים, כמעט כל פעם שאנחנו יוצאים לאיזשהו שירות, אנחנו רוצים לעשות כמה ריטרייז אחרי גם אם היה כישלון, וגם את הריטרייז לעשות בצורה חכמה, כי אנחנו לא רוצים לעשות הרבה ריטרייז מיד אחד אחרי השני, אלא גם לחסם על ידי הסרוויס שאנחנו עובדים איתו. רוצים לעשות משהו שנקרא בשפת אקה דיקליינינג ריטרייז, זאת אומרת כל פעם אחרי יותר ויותר זמן, וגם לזה אין לנו פתרון בלתיין בתוך הפיוטרס. והבעיה האחרונה זה מה קורה כשיש לנו הרבה פיוטרס. זאת אומרת, גם אנחנו נגיד רוצים להביא מאיזשהו סרוויס הרבה נתונים. אוקיי, אז יש פיוטר סיקוונס שאנחנו נותנים לו מספר פיוטרים והוא מבצע אותם במקביל, סבבה. כמה פיוטרים אפשר להעביר לפונקציה הזאת? 3, 10, 30, 300, 3,000? שאלה מצוינת, כאילו אין לה תשובה אחת, לפעמים זה בסדר לתת לזה כמה פיוטרים, 3,000 כבר כנראה שלא, זאת אומרת אני לא יודעת מה עושים שם, אבל אין כל כך היגיון בתוך מכונה אחת להריץ כמות כזאת של פיוטרים במקביל, כי סביר להניח שבסופו של דבר יהיה איזשהו משאב משותף לכל העסק הזה, איזשהו thread pool, איזשהו connection pool, והסיפור פשוט יתפוצץ. ובתוך פיוטרים עצמם אין לנו פתרון לבעיה הזאת. אז אנחנו נעלה מדרגה ונלך לאקטורים. מה זה אקטורים? אקטורים זה ישויות, מין object-oriented כאלה של, רק בסגנון קצת שונה, מין אובייקטים. לכל אחד יש מיילבוקס והם מדברים בזה שהם שולחים הודעות אחד לשני, לא מפעילים מתודות אלא שולחים הודעות, ושליחת הודעה היא אסינכרונית. עוד אספקט נורא נורא חשוב של אקטורים זה supervision. למה צריך supervision? כי אם יש לי קריאה אסינכרונית ואני קוראת למישהו, ומישהו נגיד לא מצליח להחזיר לי תשובה, אז סבבה, אני יודעת שהוא לא הצליח להחזיר לי תשובה ואני יכולה לטפל באקספשן. מה שקורה שהקריאות הן אסינכרוניות, אוקיי, אז ביקשתי משהו ממישהו והוא לא קיים, או שהוא מת, או שהוא קרש באמצע, או לא יודעת משהו קרה. וצריך מישהו לדווח על הבעיה ולטפל בה. אז בשביל זה יש לנו באקה סופרוויז'ן, זאת אומרת לכל אקטור יש איזשהו אקטור אבא, ואם משהו קורה לאקטור, אז האקטור מודיע לאבא, ואבא יכול לטפל בבעיה. אקטורים נותנים לנו safe state management, כל פעם שיש לנו איזשהו state, זאת אומרת בפיוטר בדרך כלל איזשהו חישוב אחד וזהו, פונקציה.
אם אנחנו רוצים הרבה, לעשות הרבה חישובים ולעדכן סטייט, ואנחנו רוצים לנהל את הסטייט שלא יהיה race conditions ודברים כאלה, אז אקטור זה התשובה. זאת אומרת, כל פעם שהיה לנו איזשהו synchronized state או משהו שצריך לעשות לו synchronized, אקטור פותר את הבעיה הזאת. אקטורים הם יכולים להיות גם, סליחה, רגע, כיוון לא נכון, של לחיצה. מה קרה? הלכתי לגמרי אחורה, סליחה. טוב. דין, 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 גם, סורי, טוב, כן. טוב, לאט, לאט. דן, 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 סליחה. טוב, אפשר לבזר אקטורים, וכאן אקה נותן לנו כלים לשים את האקטורים בקלאסטר, זאת אומרת, לא יותר ממכונה אחת. גם אפשר לעשות פרסיסטנס לאקטור מיילבוקס, שעוד פעם זה מאוד שימושי אם אנחנו מבזרים את האקטורים, גם אם אנחנו רוצים משהו שהוא יותר guaranteed delivery. ויש עוד הרבה יתרונות, ואתם תוכלו לקרוא על זה, אני לא אכנס לאקור. אנחנו ניסינו אקה קלאסטרים דווקא לפני כמה שנים בעבודה קודמת, ועכשיו אנחנו לא נכנסנו כרגע עדיין לאקה קלאסטרים. הם מאוד השתפרו, אני יודעת שהם מאוד השתפרו, כלומר אני קוראת על זה ואני מתעדכנת. לא יכולה לדבר מניסיון על אקה קלאסטרים. על אקה פרסיסטנס כן אנחנו משתמשים, ואקה פרסיסטנס עובד בסך הכל די טוב, די טוב בשלב הזה. הקלאסטר, לא יודעת, אמור לעבוד. קצת... מסונת אקטורים עם קיוס. אפשר לקבל אקטור ש... אז זה אנחנו עושים. אז ככה אנחנו למשל, אנחנו מבזרים את הלואוד שלנו באמת בעזרת זה שיש לנו קפקא, ואז אנחנו סומכים על קפקא לבזר בין פרטישנים את ההודעות, ואנחנו מושיבים ישויות עם אקה על כל פרטישן. ואז בתוך זה כבר נותנים לקפקא לחלק את העבודה, ואם אנחנו רוצים חזרה לאסוף את הנתונים, אז אנחנו משתמשים באקה פרסיסטנס, ושם אנחנו יכולים להזין לג'ורנל, ואז לקבל סוג של CQRS בצורה כזאת, שכותבים לקפקא וקוראים מהג'ורנל. אז זה עובד, לא אגיד 100% חלק, אבל בסך הכל בסדר. טוב, אם אתם רוצים להתחיל עם אקה, כמה מושגים שאתם חייבים להכיר. אקטור סיסטם, הכל חי באקטור סיסטם. אתם חייבים שיהיה לכם אקטור סיסטם, אם אין אקטור סיסטם אין אקה. מה שאנחנו עושים, זה בכל סרוויס או כל אובייקט משמעותי בתוך המערכת, אנחנו תמיד מעבירים את האקטור סיסטם כאימפליסיט פרמטר, ואז בכל רגע שאיזשהו קלאס רוצה לעשות משהו עם אקה, הוא יכול, כי ברגע שיש לו אקטור סיסטם, משם הוא יכול כבר להתחיל. וזה משהו. עכשיו, אתם גם צריכים בדרך כלל את ה-execution context, כמו בפיוטרים, הוא נקרא, אם אתם רוצים לעבוד עם הדפולטי, אז זה הדיספצ'ר של סיסטם, של האקטור סיסטם שלכם, אתם יכולים כמובן לעבוד עם אחד אחר, אבל שוב, אם אתם רק רוצים להתחיל, אפשר להתחיל מזה, ואם יש לכם סיסטם, אז תמיד אפשר להגיע אליו. אקטור F זה בעצם, כשאתם רוצים לדבר עם אקטור, אתם חייבים את האקטור F שלו, זה כאילו הפרסונה החיצונית של אקטור, כששולחים הודעות, שולחים אותם לאקטור F. איך מקבלים אותו? בעצם משתמשים props, זה סוג של factory לאקטור שלכם. למה צריך factory לאקטור? כמו שדיברתי על supervision, מה supervision עושה? זאת אומרת, אם אני נגיד כאקטור, כשלתי במשהו, אני מדווחת לסופרוויז'ן, וסופרוויז'ן, נגיד, אחד מהדברים שהוא יכול לעשות, הוא יכול לעשות לי ריסטארט. עכשיו, בשביל לעשות לי ריסטארט, הוא צריך לדעת ליצור את הקלאס שלי, אז הוא צריך איזשהו פקטורי כדי ליצור את האינסטנס, וזה בעצם הפרופס. הפרופס הוא מה שמסוגל ליצור את האינסטנס ולהקים את האקטור לתחייה. וכשעושים סיסטם אקטור אוב, או קונטקסט טכנירי אקטור אוב, מעבירים לו את הפקטורים, מקבלים בחזרה את הרפרנס לאקטור, וככה יכולים להתחיל לעבוד עם, לשלוח לו הודעות ולעבוד עם האקטור. היי, נו באמת. סליחה, סליחה, לדיסלקסיה עם הכפתורים. סבבה. טוב, אקטור קונטקסט זה בעצם סוג של כמו אקטור סיסטם, רק של אקטור פרטית. יכול לעשות פעולות על עצמו.
וגם מקבל איזשהו מבט על, על כל העולם מסביבו דרך, דרך הקונטקסט, יכול שוב לעצור את עצמו, לראות מי הילדים שלו, וגם יכול ליצור אקטורים חדשים דרך אקטור קונטקסט. וסקג'ולר זה משהו שאנחנו תכף נראה, זה יוטיליטי מאוד מאוד חמוד, קיים בתוך אקה, אם יש לכם גישה לסיסטם, אתם יכולים לקבל את הסיסטם סקג'ולר, ולעשות איתו דברים מאוד מועילים, כמו, אז נכון שדיברנו על future execution, שזה משהו שהוא, של הגבלת הזמן הזאת, שאנחנו הרבה פעמים רוצים לעשות, אז אפשר לעשות את זה עם סקג'ולר, זאת הדוגמה, מה אתם צריכים? אתם צריכים כמה אימפליסיטים אצלכם, את ה... אקה פאטרן אפטר אתם צריכים בסקופ וסקאלה קונקרנט דוריישן בדרך כלל נחמד שיהיה לכם בשביל כל מיני עבודה עם סקג'ולר. יש לכם בהנחה איזשהו אקטור סיסטם, אימפליסיט או לא. אתם צריכים גם את הסיסטם דיספאצ'ר ואז מה אתם עושים? אתם עושים, יוצרים איזשהו פיוטר שמה שהוא עושה הוא אחרי טיימאוט מסוים שאתם מחליטים עליו, זורק אקספשן. עם איזושהי הודעה שמתאימה למקום בקוד שאתם נמצאים בו. ואז במקום להחזיר סתם איזשהו פיוטר של עבודה שאתם מבצעים, אתם אומרים, אנחנו נחזיר את פיוטר first completed off, זה איזשהו utility של פיוטר, ואז הקריאה הסינכרונית שלכם שמחזירה פיוטר, או ה-break on time out, זאת אומרת, מה שיגמר ראשון. אז אם תוך שתי שניות סיימנו והצלחנו, אחלה. אם תוך שתי שניות לא הצלחנו, גם אחלה. אבל אם לא חזרנו אחרי שתי שניות, מה שבעצם יקרה זה הפיוטר השני יוחזר, והפיוטר הראשון, מתישהו יסתיים, ומה שיקרה איתו בעצם לא מעניין אף אחד. דעת, שימושי, אנחנו משתמשים בזה די הרבה. גם ריטרייז אפשר לעשות עם סקג'ולר. זה איזושהי דוגמה, מקבלת חתיכת קוד שמוציאה פיוטר כפרמטר, ומקבלת איזשהו סיקוונס של דילייז, אנחנו רוצים לעשות איזשהו נגיד דקליינינג ריטרייז, פעם אחרי שנייה, אחרי זה אחרי שתי שניות, אחרי זה אחרי ארבע. אנחנו צריכים execution content וscheduler, ושוב, כמו שאמרתי, אם יש לכם actor system ביד, יש לכם גישה לשניהם בקלות, ופה למשל זה איזושהי ריקורסיה קטנה שלוקחת ומבצעת את הפונקציה הסינכרונית, ועושה לה recover במקרה שיהיה איזשהו exception, ויש לנו עדיין ניסיונות נוספים לנסות, אז אנחנו אחרי delay של ההד של הסיקוונס הזה, ננסה שוב ונעביר את ה, ברקורסיה את הפרמטר של כל שאר הדילייז שהם הטייל שלו. אז שוב, לא חייבים לכתוב את זה בדיוק ככה, אבל משהו בסגנון הזה מאפשר declining retries. יש גם ספרייה חמודה שדווקא לא מסתמכת על אקה, שנקראת retry של software mill, וגם מאפשרת את הדבר הזה של פיוטרים, לעשות להם retry. אז אוקיי, אז יש לנו כבר פיוטרים ומתחילים להיות לנו אקטורים, אז אנחנו חייבים ששני דברים האלה יעבדו ביחד. אז איך אקטורים ופיוטרים חיים ביחד? אם אנחנו רוצים לקבל פיוטר מאקטור, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים ask לאקטור, במקום send רגיל, זה סימן שאלה במקום סימן קריאה, מה שצריך בשביל זה זה akka pattern ask, וצריך timeout, כי כל פעם ששואלים משהו חייב להיות timeout במשחק. אם אנחנו מצד שני, להפך, יש לנו פיוטר ואנחנו רוצים לשלוח את התוצאה של הפיוטר לאקטור, אז מה שעושים במקרה כזה, הם משתמשים ב-Akka pattern pipe, והאופרטור הוא pipe 2, ואנחנו גם צריכים dispatcher בסקופ. מה שתשימו לב אם אתם עובדים זה מה קורה עם פיילר במצבים כאלה, וזה קצת מוזר וקצת קצת טריקי. כי ברגע, אם נגיד הפיוטר נכשל, אוקיי, ואנחנו עשינו פייפ 2 מהפיוטר לאקטור, מה שהאקטור יקבל, הוא יקבל מסאג' מהסוג הזה, אקה, אקטור סטטוס פיילר, ותשים לב שזה לא סקאלה יוטיל פיילר, אוקיי, זה פיילר אחר, ואת הדבר הזה כדאי מאוד לתפוס וכדאי מאוד לטפל בו, כי שוב, כי אחרת פשוט משהו נכשל והולך לאיבוד ואנחנו לא מבינים למה התוכנית לא עבדה. ואני ממליצה מאוד כל פעם שיש פיילרים כאלה, גם לכתוב אותם ללוג, וגם את הסופרוויז'ן לכתוב ללוג, כי מה שקורה הרבה פעמים באקטורים, לעומת פיוטרים שאנחנו עושים קולבקים, אז אנחנו יודעים, אפשר גם לעשות סטפ אינטו, ואתה גם יודע, אוקיי, צריך להיות קולבק, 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 זה קורה. באקה, לפעמים אתה במצב של כלום לא קורה וכלום לא עובד, ואתה פשוט לא יודע, המערכת שלך כאילו למעלה, כאילו אין אקספשנים בלוג, כאילו הכל בסדר, פשוט זה לא עבד. אז מה אתה עושה? אז אני ממליצה להשתמש בלוגינג וגם במוניטורינג שתכף נראה.
לבדוק אקטורים גם כן מאוד מאוד מומלץ. יש קיט מצוין של אקה שמאפשר לעשות יוניט טסטים לאקטורים. מה שאנחנו בדרך כלל משתמשים בסקאלה טסט זה הסט הזה של הטרייטים, כמעט בכל הטסטים. מוקיטו עובד עם זה נהדר. אקספקט מסאג' זה מה שמאפשר בעצם לשלוח מסאג' לאקטור ונגיד לחכות לאיזושהי תשובה מסוימת ולבדוק אם קיבלנו את התשובה שציפינו בצורה סינכרונית ועם דיליים ועם טיימאוטים. טסט פרוב זה גם איזשהו כלי נהדר שאפשר להחליף אקטור בפרוב ואז לבדוק מה בעצם הפרוב קיבל. ותופס לגבי זה גם הכללים הרגילים של יוניט טסטינג, שחייב להיות איזשהו סוג של dependency injection או איזשהו injection כדי לעשות טסטינג. ואותו דבר באקטורים, כי אם יש רף, אז אוקיי, אפשר להחליף רף בפרוב, אבל אם האקטור בעצמו בונה איזושהי היררכיה יחסית גדולה של אקטורים מתחתיו, ואתם רוצים לבדוק מה קורה שם, אתם לא יכולים, כי אתם יכולים לבדוק כאילו או את כל ההיררכיה או כלום. אז השיטה להתגבר על זה, זה בעצם, אם יש לכם אקטור שיוצר הרבה אקטורים מתחתיו, תאפשרו איזושהי הזרקה של הפרופס, של האקטורים שהוא יוצר, ואז תזריקו במקום את הפרובים, ואז אתם יכולים בעזרת הפרובים לבדוק את האינטראקציה עם האקטורים בטסט. נגיד אתם עושים אוברייד לפרופס האלה בטסט, ושם אתם מחזירים את הפרוב, וכך אפשר לבדוק טסטים, איזשהו יוטיליטי חמוד לטסטים. וגם אני מאוד ממליצה לעשות מדידות לאקטורים ולדעת מה קורה איתם. אנחנו משתמשים בקוד ההל דרופ וויזרד, איך שתקראו לזה, מטריקס. יש ספרייה מצוינת שמשלבת אותם עם אקה, עובדת בעצם, שמה אקסטנשן של האקטור סיסטם, שהוא המטריקס רגיסטרי, ועוטפת את זה לסקאלה ומתאימה את זה גם לאקה. אז מה שאני ממליצה למדוד גם את ה-error rate של אקטורים, אם יש בעיות, את ה-dead letters, זאת אומרת, את ה-restarts, את ה-dead letters, וזה מאוד חשוב, כי שוב, באקטורים יש להם נטייה כזאת באמת לבלוע דברים, ואתם לא יודעים מה קורה, וזה נותן visibility מאוד טוב. מתי להשתמש במה? אז future בדרך כלל לפעולה אחת, ואקטור בדרך כלל זה איזשהו state יותר מורכב, סדרה של פעולות, כמה דברים ביחד. דברים מורכבים. אם אתם רוצים fine-grained control over execution, הכוונה היא על איזה dispatcher, מה ירוץ, יחסית מאוד מאוד בנוי טוב עם אקטורים. כלומר, על איזה thread pool יבצע מה. תיזהרו, באקה רגיל אתם מאבדים את ה-type safety שיש לכם בפיוטרים. רק עם אקה type זה סוג של חוזר, אנחנו עדיין לא משתמשים בזה. תשימו לב באמת למצבים שפשוט מסג'ים או ארורים הולכים לאיבוד ואתם לא יודעים מה קורה, ופה ניטור, לוגינג, זה השיטות הרגילות. אוקיי? עד כאן שאלות על אקטורים? סבבה? סטרימס. מה הבעיה שהם באים לפתור, או מה זה בכלל אקה סטרימס? בואו נתחיל מזה. זה איזושהי אימפלמנטציה של ריאקטיב סטרים ספציפיקיישן. יש עוד כמה אימפלמנטציות, זאת ספציפית מן הסתם הכי מתאימה לסקאלה. אם אנחנו מסתכלים על השפה של reactive stream specification, הצורה של סקאלה באקה, סליחה, זה מתורגם, publisher הוא source, processor הוא flow וsubscriber הוא sync בגדול. זה איזשהו marble diagram שאתם תראו הרבה פעמים אתם עובדים עם reactive streams, ככה בדרך כלל מתארים אותם. שיש לנו איזשהו סטרים, יש לנו אלמנטים שעוברים בסטרים, חלק יכולים לגרום לאיזשהו error, וזה כל הזמן רץ ואנחנו עושים פעולות על האלמנטים האלה. אנחנו משתמשים הרבה בסטרימס ל-HTTP server, Akka HTTP, גם ל-HTTP client, עם connection pool של Akka HTTP וגם לקפקא, וגם לחישובים פנימיים. אוקיי, אז מה הבעיה שסטרים פותר? מה שראינו עם ה-future sequence עם הרבה מאוד נתונים, אנחנו רוצים לעבוד על 30,000 רשומות, 300,000 רשומות, ואנחנו רוצים לעשות זה במקביל, אבל אנחנו לא יכולים לעשות זה כולם במקביל מן הסתם בבת אחת, כי אנחנו נעוף. באקטורים יש את אותה בעיה דרך אגב, כי גם לאקטור יש לו מיילבוקס, שאם הוא לא מוגבל, אז אנחנו פשוט נחטוף out of memory, ואם הוא כן מוגבל, אז פשוט המסג'ים יתחילו ללכת לאיבוד ברגע שיהיה overflow. אז עדיין יש פה בעיה, גם אקטורים לא פותרים לנו את הבעיה הזאת, ולכן הסטרימס פותרים את הבעיה. על ידי מה שנקרא ניהול back pressure,
שזה איזשהו מערכת של פוש ופול. זאת אומרת, אם אקטורים הם לגמרי פוש, פה זה כבר קצת יותר מורכב. אם יש לנו משהו, אם יש לנו, אם יש, יש אלמנט שהוא מוכן, אנחנו מעבירים אותו הלאה. אם מי שרוצה לקבל מוכן, אז הוא מושך אלמנטים, והוא יכול למשוך אחד או יותר, זאת אומרת, יכול להיות גם בצ'ינג, בדרך כלל, הדיאגרמה שמתארת זה משהו כזה, יש לנו פאבלישר וסאבסקרייבר, פאבלישר מעביר דאטה לסאבסקרייבר, אבל הסאבסקרייבר מסמן לפאבלישר מתי הוא בעצם מוכן לקבל עוד דאטה ומתי לא. אז הוא סוג של מושך. אם אתם מתחילים לעבוד עם סטרימס, מה אתם צריכים? אתם צריכים לדעת שיש לכם לכל סטרים flow, source ו-flow זה משהו באמצע, source ו-sync זה משהו בקצוות. יש כל flow בנוי מ-stages, רובם built-in, אבל גם אתם יכולים לממש stages בעצמכם. זה במקרה גנרי יכול להיות גרף. אצלנו כמעט, זה כמעט תמיד משהו שהוא ליניארי, איזשהו sequence או מין עץ קטן. אני חושבת שדרך, כאילו הדרך שאני תמיד מסתכלת על הסטרים זה סוג של פס ייצור של מפעל, שהדאטה זה המכוניות שעוברות בפס הייצור, וכאילו בכל עמדה עושים להם כל מיני דברים, ואז הם עוברים לעמדה הבאה, ואז שם עושים להם עוד כל מיני דברים, ואז הם עוברים לעמדה הבאה. הפלואו יכול להיות סופי או אינסופי, זאת אומרת לפעמים אתם באמת רוצים לקחת לא יודעת מה 100,000 רשומות, לחשב את הממוצע של המספרים האלה ולתת תשובה, להגיד התשובה שלי 17. ולפעמים אתם רוצים שהדאטה יזרום כל הזמן, ובעצם אם הדאטה יוצר איזשהו סייד אפקט שאתם איכשהו מתקשרים אותו, אבל הדאטה ממשיך לזרום כל הזמן, הוא אף פעם לא נגמר. כמו למשל ההזנה לקפקא. דברים כאלה, או באמת HTTP סרבר. עוד דבר שצריך להכיר באקה סטרימס, והוא קצת לא, אולי לא טבעי או לא טריוויאלי, זה שכל סטרים יש לנו איזשהו בלופרינט שאנחנו מציירים, לצורך העניין תוכנית של מפעל. בונים תוכנית של מפעל, ואז יכולים לקחת את המפעל הזה ולבנות אותו בסין, או לבנות אותו באירופה, או לבנות אותו בארצות הברית, או באיזשהו מקום אחר. אז יש את הסטרים עצמו כמו שהוא מוגדר, ויש את המפעל שבנוי לפי התוכנית. וזה הנושא של מטריאליזציה. זאת אומרת, יש איזושהי הגדרה, וברגע שהיא מטריאליזת, זאת אומרת, אשכרה אנחנו בונים מפעל, ואחרי זה יש את השלב השלישי של המכוניות מתחילות, או החומרים מתחילים לזרום שם, הדאטה מתחיל לזרום, זה כבר שלב שלישי. ומתחת לפני השטח זה הכל אקה אקטורס. סבבה. יש לנו מלא built-in stages, לא הולכת לדבר על זה, זה מי שמכיר Spark, map, filter, reduce, group by, zip, מה שאתם רוצים, המון המון stages, זה באמת vocabulary מאוד מאוד עשיר, אפשר לשלוט בכמה דברים קורים במקביל, אפשר לעשות batching ובאפרינג ודברים נורא מתוחכמים, תקראו על זה, לא הולכת להיכנס עכשיו לכל הדברים האלה, אני חושבת שיש מספיק חומר על זה. הרעיון הוא שאתם פשוט לוקחים את ה-stages האלה ומרכיבים כמו לגו, איזשהו processing pipeline מתוך הסטייג'ים האלה. מה אתם צריכים בשביל להתחיל? ותדעו שבהתחלה זה באמת קשה, זאת אומרת, אל תיבהלו, זה קשה לכולם בהתחלה, זה קצת הרבה כל מיני קונספטים והרבה דברים. אתם צריכים את שלושת הדברים האלה אצלכם, ואז אתם יכולים להתחיל. אם אין לכם, יהיו לכם כל מיני אקספשנים מוזרים, אתם צריכים actor system, אתם צריכים actor materializer, שזה מה שהולך לבנות את הסטרים. לממש אותו סוג של, ואתם צריכים את הדיספאצ'ר. ואז, אם יש לכם שלושת הדברים, אתם יכולים להתחיל לבנות סטרימים. אם אתם עובדים עם Akka HTTP, דרך אגב, אתם צריכים עוד שני דברים, שזה משהו שעושה סיריאליזציה מי ולה הפורמט שאתם תעבדו איתו, אם זה JSON, XML, טקסט, whatever. אם יש לכם את כל האמפליסטים הנכונים, הכל יעבוד. אם אין לכם אחד, שוב, סופר מוזר. אני אתייחס קצת לארורים של סטרימס. זה עובד עם אקטורים מתחת לפני השטח, אז סופרוויז'ן, כמו באקטורים. אתם פשוט מוסיפים איזשהו סופרוויז'ן סטרטג'י גם לסטרים. שימו לב שצריך לעשות את זה בסוף, כי היא תופסת רק אחורה, על השלבים שהיו לפני. כמובן, יש לכם ריקאבר בסטרים, כמו שיש גם בפיוטשר. מה שמעצבן עם ריקאבר, זה שאתם יודעים את האקספשן, אבל אתם לא יודעים איזה אלמנט בעצם גרם לאקספשן. וזה מאוד מאוד מעצבן. מה שאנחנו עושים כדי להתגבר על זה, הרבה פעמים זה אנחנו עוטפים את האלמנטים בטריי, זאת אומרת, מה שעובר, אותן מכוניות שעוברות בפייפליין הזה,
אנחנו במקום להעביר סתם את האלמנט עצמו, מעבירים את האינפוט או איזשהו קונטקסט, איזשהו קי, והטריי של האוטפוט, ואז גם אם משהו משתבש, אנחנו בשלב הבא רואים שזה פיילר, ואנחנו יודעים על איזה אינפוט הפיילר הזה קרה, ואז נותן לנו אפשרות לטפל בזה ולעשות כל מיני דברים קצת יותר, נגיד ריטריים, יותר מתוחכמים, כל מיני דברים כאלה. אז יש לנו המון סטרימים אינסופיים, קפקא, HTTP. מה שאנחנו עושים שם, סטרימים הם דווקא מאוד נוחים, כי קל מאוד לבדוק אותם. מה שעושים, לוקחים את הסטרים, פשוט מנתקים אותו מהראש ומהרגליים שלו, זאת אומרת מהסורס ומהסינק. נגיד אם יש לי סורס מקפקא, אני פשוט מחליפה את זה משהו סורס ששולח לזה אלמנט, לא יודעת, מעשרה אלמנטים רנדומליים. אותו דבר, אני מחליפה סינק עם איזשהו פרוב או איזשהו מוק, במקום, לא יודעת מה, כתיבה ל... לא יודעת מה, למונגו, ואני יכולה לבדוק את כל שאר הסטרים בצורה מצוינת. איפה הבעיה? הבעיה היא בדרך כלל בקצוות האלה. והקצוות האלה, בגלל שזה הרבה פעמים חיבור למערכת חיצונית, יש שם באמת בעיות, ובעיות שקצת קשה לצפות מראש. לא יודעת, איבדנו קשר לזוקיפר. מה בדיוק יקרה? אם אנחנו נראה אלמנטים, אנחנו לא נראה אלמנטים, אנחנו נראה רק פרטישן מסוים ולא נראה את הפרטישן, זה כל מיני דברים קצת עדינים שקצת קשה לצפות מראש. מה שאנחנו עושים, אנחנו בדרך כלל עוטפים את הסטרים, שמים אותו מתחת לאיזשהו אקטור, שהוא סוג של סופרוויזר של זה, כל ארור בסטרים מדווח לאקטור הזה, ואז פשוט האקטור הורג את עצמו, הורג יחד אותו את הסטרים, מתחיל את הכל מההתחלה, ואז גם אפשר לעשות שם supervision strategies יחסית מתוחכמים, וכל מיני health checking, ככה אנחנו מטפלים בזה, מומלץ. ומתי סטרים זה מתי אקטור, קצת דיברנו על זה, סטרים זה אנחנו משתמשים בעיקר בשביל back pressure, אתם רוצים לאבד הרבה נתונים, אתם לא רוצים לפוצץ משאבים משותפים, אז streams. אם מה שאתם בעצם בונים, קל מאוד לבנות אותו עם איזה שהם אלמנטים מוכרים, עוד פעם, map, filter, group by, אז לא רוצים לממש את זה שוב באקטורים, פשוט לממש את זה, להרכיב את זה מדברים קיימים בסטרים. מאוד composable. עוד פעם, קל לבדיקות. אם משתמשים עם עוד ספריות שהן מממשות את הריאקטיב מניפסטו, אז סטרימס גם כן נותנים פה, נותנים יתרון. תכף אנחנו נדבר, יש אפילו ספרייה שנייה שנקראת אלפקה, שהיא מאגדת את כל הסורסים והסינקים האלה שעובדים עם מערכות נוספות. ואקטורס בשביל דיסטריביושן, בשביל קלאסטר, בשביל פרסיסטנס, כל מיני advanced features, כל מיני custom flows. אנחנו נגיד עדיין משתמשים שם באקטורים. טוב, בואו נראה קצת דוגמאות HTTP סרבר. איך בונים HTTP סרבר עם Akka Streams? Biden Handle זה מחבר לנו את הראוט, שזה אנחנו תכף נגדיר, זה בעצם מי שמכיר ספרי נגיד ולא מכיר Akka HTTP, אז זה די דומה. Host ופורט זה למה אנחנו הולכים לחבר את זה. הסיגנצ'ר בעצם הוא, אנחנו מקבלים flow מ-HTTP request ל-HTTP response, ה-Any הזה זה איזושהי מטריזציה שלא כל כך מעניינת אותנו. ככה זה נראה, זאת אומרת, יש לנו איזשהו stream אינסופי, ה-source מקבל HTTP requestים, וה-sync מוציא בצד השני HTTP responsים. ואנחנו רק ב-route, אנחנו מגדירים, שוב, מי שמכיר את ה-DSL של spray, זה ייראה לא מוכר, זה איזשהו DSL שמאפשר לנו להגדיר ראוטים, מה קורה פה. בפס של סלש סטטוס, סוג של HTTP, של מתוד HTTP GET. אנחנו שואלים איזשהו סטטוס אקטור פה, message שהוא is healthy, וזה הולך להחזיר לנו future, כמו שראינו את זה ask, אז הוא מחזיר future, אנחנו ממפים את התשובה לבוליאן, כי האקטורים הם לא type safe. אם אנחנו מקבלים בתשובה true, אז אנחנו שולחים הודעה שסרבר is up והכל בסדר. אם לא, אנחנו שולחים service unavailable, ואם היה איזשהו failure, אנחנו שולחים internal service error עם גם איזשהו message הזה. זה כבר HTTP server מינימליסטי, ממש בכמה שורות, עם כמובן importים ואימפליסיטים קצת לפני זה, עוד יחסית פשוט. גם ה-body של request ו-body של response יכולים להיות streamed, כי שוב זה יכול להיות document גדול. למשל, אנחנו משתמשים ב...
יש לנו ווב-הוקים שאנחנו מקבלים ממערכות שאנחנו עובדים איתם, וווב-הוק לפעמים מביא לנו ג'ייסון מאוד מאוד גדול. אז אנחנו רוצים שה-HTTP סרבר שלנו יענה לקריאת, לקריאה הזאת, וירשום את ה-JSON שהוא קיבל בקפקא. מה אנחנו עושים? כשאנחנו מקבלים את ה-JSON, אז אנחנו בעצם מקבלים את הבודי חתיכה אחרי חתיכה. זאת אומרת, ה-HTTP כבר מטפל בזה, חותך לנו את הבודי לחתיכות, ואנחנו קוראים את הבודי חתיכה אחרי חתיכה. עכשיו, פה זה עושה רדיוס, אז זה לא מאוד מתוחכם, אבל תיאורטית אפשר לעשות משהו גם, אם אפשר לעשות משהו כבר עם חתיכה, אז אפשר כבר להמשיך להעביר אותה דאונסטרים כחתיכה אחרי חתיכה. אותו דבר ריספונס בודי, אם אנחנו רוצים להחזיר משהו שהוא או מאוד גדול או אינסופי אפילו. זאת אומרת, אנחנו רוצים פשוט להמשיך לכתוב לאוטפוט, יש גם אפשרות לעשות את זה עם WebSocket, פה זה דוגמה של פשוט כתיבה לאוטפוט של, זה ג'ורנל של פרסיסטנס, שזה, אנחנו מקבלים סורס מאקה פרסיסטנס, ופשוט חתיכה אחרי חתיכה, מחזירים אותו בחזרה, ובשביל זה צריכים Entity Streaming Support, JSON או אחר, וזה גם אפשרי וזה מגניב. גם ב-HTTP Client אנחנו עושים Akka HTTP, כי יש, אנחנו משתמשים ב-Connection Poolים, שוב לכל סרוויס שאנחנו עובדים איתו יש לנו Connection Pool משלו, זה יותר יעיל. ופה הסיגנצ'ר גם טיפה מורכב. זה בדרך כלל flow מ-HTTP request ואיזשהו T, בחזרה לטראי של HTTP response, עם T וה-connection pool, אנחנו, זה המטריאליזציה, materialized value, זאת אומרת, זה בסוף מה שאמרתי, המפעל, זה ה-host connection pool, ואנחנו יכולים לעשות עליו גם קצת פעולות. מה זה T, שזה קצת דבר מבלבל? זה איזשהו קונטקסט שמאפשר כל מיני דברים, נגיד אנחנו עושים איתו, אנחנו למשל, אנחנו מודדים זמן כמה לקח כל request, אז אנחנו מצרפים טיימר לכל בקשה, וכסוג של סייד אפקט, כשאנחנו מתחילים אותה מסמנים, כשהם מסיימים אותה גם מסמנים, ואז אנחנו יודעים את ההפרש, יודעים כמה זמן היא לקחה. וגם אנחנו עושים עוד איזשהו תרגיל, ומעבירים בתור קונטקסט פרומיס ל-HTTP ריספונס, ואז אנחנו יכולים כל פעם שאנחנו מקבלים את התוצאה, מתוך הסטרים האינסופי הזה, לעשות סייד אפקט ולהשלים את הפרומיס, ואז להחזיר פיוצ'ר של ריספונס למי שמפעיל אותנו, וזה גם איזשהו תרגיל שאנחנו עושים. קפקא, עובדים עם קפקא, זה ספרייה שנקראת reactive-kafka, והיא נותנת גם פרודיוסרים בתור sync וגם פרודיוסר בתור flow, והיא נותנת consumer בתור source בדרך כלל, ואז פשוט לוקחים את הדבר הזה, מחברים אותו אחר כך לשלבי עיבוד שאתם רוצים לעשות לנתונים האלה. במילה אחת על פאקה, שהיא פרויקט מאוד מאוד חמוד ושימושי, עם המון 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 קונקטורים, שמאפשר, נותן בעצם סורסים וסינקים, מה שפעם קראו Enterprise Integration Pattern, או מי שמכיר Apache Camel, להרבה מאוד מערכות שאפשר לעבוד איתן עם Akka Streams. וזה דוגמאות שאולי תקשור לי אחר כך ואני אסביר לכם, כי זה דברים מגניבים שאנחנו עושים עם סטרימים, או אני חושב שהם מגניבים, אבל זה קצת, קצת מסובך וגם אין לנו הרבה זמן. אז ניסיתי לאסוף את הריסורסים על דברים שדיברנו. בסוף זה איזשהו, זה פרויקט אופן סורסי שלנו, ששם אפשר לראות חלק מהדברים האלה, הוא לא כך מתועד, סורי, אבל אם יש שאלות תפנו אליי. ושמעתם כבר על פליפ, אז תבואו. וחוץ מזה, תודה רבה, כבר עליכם, ואנחנו גם מגייסים, אז אם זה נראה לכם מעניין, תבואו לעבוד איתנו, ותודה רבה. טוב, שאלות? יש...